בכל לילה בעשר וחצי לילה בכיף לילה בכיף. מה זה? למה אתה ככה? זה צללי, דודו. נו, בשביל מה צריך את זה עכשיו? אבל דודו, זה כל הכיף, זה לעשות צלליות שיהיה מגניב. מה רע בבגדים? אבל אמרת לילה בכיף, אז זה לילה בכיף. לא, כי אני רוצה שיהיה בכיף, אחי. לך תתלבש. לילה ב... כיף. לילה ב... כיף. הלילה ב... הצלחה! נו, מה הצלחה עכשיו? זה הלילה בעשר וחצי. נו, מה עכשיו הצלחה? מה זה קשור? אבל זה נחמד להגיד בהצלחה על משהו חדש. אבל צריך לדעת מתי משדרים את התוכנית. או, נו, באמת, טוב. לילה? בכיף. הלו, אני לא יכול לדבר עכשיו, אני אצא פרומו. לילה? אבל אני בפרומו, אני לא יכול לדבר עכשיו. לילה, בכיף. שנייה רגע, נו. לילה, בכיף? הלו, נו. אז דבר איתי אחר כך, אבל אני לא יכול לעשות את זה להתחיל פרומו באמצע. לילה? בכיף. לילה? אימאלה, מה זה דודו? כלב או ארנב? לא, לא, זו סתם צללית, אבי. הבנת, אחי, יש לי גם יונה.